במרכזה של התוכנית, הפצצת איראן, דיון ציבורי על נושא אפוף בהילת סודיות מאיימת. האם אלמנה שחיה 15 שנים בנפרד מבעלה יכולה ליהנות מקצבת שאירים? הכתבה המרכזית תעסוק בהטבות שמקבלים בעלי עסקים באזורי תעשייה של יישובים יהודיים על פני שכניהם הערבים. נסיים בתערוכת נוער שנפתחה ביפו ובדברי ביקורת על התקשורת, הפעם על מהדורת החדשות של ערוץ אחד. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השאלה האם צריך להתקיים דיון ציבורי בסוגיית התקפת מתקני הגרעין של איראן, רחפה באוויר בכל מהדורות החדשות לאחרונה. עמוס רגב, העורך הראשי של ישראל היום, כתב שדיון ציבורי על התקיפה באיראן הוא חוסר אחריות ומהווה סיכון לביטחון המדינה. אנשים שחושבים ההפך התאספו ביום ראשון למשמרת מחאה מול הקריה בתל אביב. אני חושב שהנושא של איראן הוא משהו שצריך לדבר עליו באופן מפוקח. אנחנו כולנו צריכים להיות מעורבים בדיון סביב זה, כמה שיותר. ברור שהיו רוצים שלא נדבר על זה, אבל זאת החלטה שמשפיעה על כולנו, וזה התפקיד שלנו כחברה אזרחית לנסות ולהשפיע על משהו שהולך להשפיע על החיים של כולנו. מתקפה על איראן תשפיע על החיים של כולנו, וברור שאנחנו חייבים להביע את דעתנו, בעיקר מכיוון שאנחנו יודעים שיש דרכים אחרות לפתור את בעיית הגרעין האיראני. דיון של התנועה הישראלית לשלום ופירוק נשק אזורי בהשתתפות מוסי רז ושרון דולב ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. תושבת תל אביב שעקב אלימות בעלה עזבה את ביתם המשותף והייתה מסורבת גט במשך 27 שנים, ביקשה לקבל את קצבת השאירים של הבעל לאחר מותו ב-2008. עיריית תל אביב, שבה עבד הבעל עד יציאתו לפנסיה, טענה שהאלמנה לא ניהלה עם משק בית משותף ועל כן לא זכאית לקצבת שאירים. הנימוק של העירייה הוא שחוק הגמלאות קובע שמי שחיה בנפרד מבעלה פרידה של קבע, דינה כדין גרושה, וגרושה לא זכאית לגמלת שאירים. אנחנו לא הסכמנו לקבל את הגישה הזאת, פנינו לבית הדין לעבודה, וטענו שלא יעלה על הדעת שאישה שנסה על נפשה אחרי שהיא סופגת מכות ואלימות קשה, בעצם ייפגעו הזכויות שלה. לא ייתכן להניש את אותה אישה מסכנה פעמיים. כל החיים היא לא נהנתה, לא מהרכוש המשותף, לא מהזכויות שמגיעות לה, ואפילו לא הצליחה לקבל גט ולהשתחרר מבעלה, ופעם שנייה שהיא לא תהנה מזכויות כשארה אחרי אותו בעל שימלל אותה בחייה. בסוף אוקטובר קבע בית הדין האזורי לעבודה כי תביעתה של התובעת מתקבלת והיא זכאית לקצבת שאירים על פי חוק הגמלאות, וכן לכל זכות אחרת המוקנית לאלמנת גמלאי של עיריית תל אביב. בעוד כשבועיים, ב-25 בנובמבר, יציין העולם את היום הבינלאומי נגד אלימות כלפי נשים. אזור עדיפות לאומית א' מהווה לא פעם מילת קוד שמאחוריה הפניית משאבים מועדפת ליהודים על פני ערבים או על חשבונם. הכתבה המרכזית של המהדורה מספרת את סיפורו של אזור התעשייה הערבי בכפר קנה, אל מול סיפורו של אזור התעשייה ציפורית השייך לנצרת אלית, והממוקם על אדמות שהופקעו מכפר קנה ומכפר משד שבגליל. כתבה שהוכנה על ידי רוני מרגלית. ברוכים הבאים לפארק ציפורית. זה נשמע כמו שם של פארק נופש, אבל מדובר באזור התעשייה של נצרת אלית, שיש בו 27 מפעלים ועובדים בו 3,500 איש ואישה. פארק ציפורית נהנה מתקציבי עתק שהמדינה מרעיפה עליו, לרבות תמלוגים והנחות בארנונה למפעלים שבו. אנחנו נחשבים לאזור עדיפות א', זאת אומרת, היזם משלם 31% מעלות הקרקע ו-60% מעלות פיתוח. זה ההטבות של משרד התמ"ת ומנהל מקרקעי ישראל שהם מעניקים ליזמים. רגע אחד, מה הוא אמר? אנחנו נחשבים לאזור עדיפות א'. מדובר באזור עדיפות לאומית א', רשימת יישובים בנגב ובגליל שזכאים לתמיכה ולעידוד הממשלה. רפרוף ברשימה מוכיח שוב מיהו הלאום המועדף על הממשלה, שמות היישובים כולם הם יהודים. אזור התעשייה כפר קנה הוקם ב-97.
כיום יש בו כ-30 מפעלים המספקים פרנסה לכ-500 עובדים ועובדות. אם ציפורית נראית כמו פארק נופש, אזור התעשייה של כפר קנה נראה ומריח כמו מזבלה. המעברר הזה שם אותו אחרי שהרבה תושבים מכפר קנה התלוננו על הריח. זה מאוד מסוכן. זה זבובים, זה נחשים, זה מחלות. בזמן שעיריית נצרת אלית גובה את הארנונה מהזולות בארץ, באזור התעשייה של כפר קנה החליטה הרשות המקומית להכפיל את מחיר הארנונה בלי הודעה מוקדמת ובלי לספק הסברים. ב-2010, זה היה צריך לשלם ארנונה סך הכל 56,184. ב-2011, 75,306. כמה אנחנו יכולים להפסיד? שנה, שנתיים, שלוש, אבל לא יכולים להפסיד יותר. בתגובה, 22 בעלי מפעלים באזור עתרו לבית המשפט כדי לאסור על ההעלאה. המועצה המקומית מצידה הודיעה שאכן תבטל את העלאת הארנונה, וייתכן שבקרוב יגיעו הצדדים להבנה גם בלי הכרעת בית המשפט. על מה אני אשלם ארנונה? על מה? על הזבל מה שיש לי בנגריה, אני לוקח את זה באוטו שלי? על מה? על מה אני אשלם? על התאורה? על השמירה? על מה? לפני שנה וחצי ישראל התקבלה ל-OECD, ארגון המדינות המפותחות, ואז התחייבה לתקן את התקלות שה-OECD הצביע עליהן. אחת התקלות המרכזיות הייתה העוני של האוכלוסייה הערבית והיעדר תעסוקה במיוחד של נשים ערביות. אנחנו יודעים טוב מאוד שמשרדי הממשלה רוצים לעודד תעסוקה, אם זה במקומות שקוראים להם עדיפות לאומית, אז הם יודעים איך לעשות את זה. בשנת 2011, המדיניות של מדינת ישראל גלויה וברורה, ותמונה בסיפורם של שני אזורי התעשייה, השוכנים זה לצד זה. נוזהה, גלריה חדשה לאמנות עכשווית של בני נוער, נפתחה בתחילת החודש. בתערוכה הראשונה זיגזוגים מוצגות עבודות של בני נוער לצד עבודותיהם של אומנים ותיקים, עם דגש על נושאים חברתיים. את העבודות עם חנוך פיבן, שזה יצירות מחלקים שהם לא כבר לא משומשים, ויצרנו מהם יצירות חדשות. לאט לאט אני מרגישה שאני מקימה מין רשת כזאת של אנשי קשר שיודעים, הנה יש איזה נער שמצייר מדהים בבית ההוא, ויש מישהו שמצלם בווידאו, ויש מישהו שמצלם סטילס נורא יפה. לאט לאט מקימים את הרשת הזאת ומגלים עוד ועוד כישרונות. העבודה שאנחנו מציגים זאת עבודה שהיא טכניקה של אמנות רחוב, ובעצם הכנסנו אותה לתוך הגלריה של הדבקת ניירות עיתון על הקיר בצורות ודמויות, בהשפעות של ציורים יפנים, של גלים גדולים, צונאמים ותמנונים. מנסים למצוא את הגבול הזה שאנשים ייכנסו ולא ירגישו פתאום מעונבים או שהוא לא מבינים, שזה בדרך כלל מה שקורה היום בגלריות בתל אביב, מרכז תל אביב ובמוזיאון חדש כמובן. התערוכה פתוחה עד סוף דצמבר, גלריית נוזהה, נחל סורק, אחת ביפו. הכיבוש הישראלי כבר מזמן טושטש מהתודעה הציבורית, אך גם מהתודעה של הכתבים בערוץ אחד. ביום שני במהדורת מבט נטען כלפי רשת פייסבוק כי כאשר כותבים סטטוס באייפון, היא מזהה אזורים שונים בירושלים כמזרח ירושלים פלסטין. כאשר מעדכנים סטטוס ברשת פייסבוק, הופיע המיקום מזרח ירושלים פלסטין. אנחנו נמצאים בליבה של שכונת גילו, שכונה מאוד גדולה בירושלים, שכונה שמונה כ-30,000 איש ויותר, אבל הפייסבוק, כשאנחנו כותבים סטטוס באייפון, מסמן אותנו כנמצאים בבית ג'אלה. לפי פייסבוק, גם האוניברסיטה העברית בהר הצופים נמצאת בפלסטין. לידיעת הכתבת ורד פלמן, שכונת גילו היא שכונה שכל העולם מחשיבה כהתנחלות בשטח כבוש, ועל פי החוק הבינלאומי היא אינה חלק ממדינת ישראל. הטענה כלפי פייסבוק שלא אימצה את הכיבוש הישראלי, ואינה מוכנה גם היא לטשטש את גבולות מדינת ישראל, מחזקת את תפקידה של התקשורת בטשטוש הכיבוש הישראלי מעיני הציבור. בסיום הכתבה בערוץ הראשון מועבר מסר מטעה נוסף. בעצרת האום פלסטין עוד לא הוכרה כמדינה, אבל בעולם הווירטואלי והפופולרי של פייסבוק היא כבר קיימת וגם יש לה בירה. פלסטין היא מדינה. היא מקיימת את כל ארבעת הקריטריונים כדי להיות מוגדרת מדינה.
יש לה שטח, יש לה אוכלוסייה קבועה, יש לה שלטון אפקטיבי, ומדינות רבות הכירו בה כמדינה, בחרו להקים בה את השגרירויות שלהן, והן מקיימות עם הקשרי חוץ. דווקא ישראל היא מי שרוב המדינות לא מכירות בבירתה, ובשל כך נמנעות מלמקם בירושלים את שגרירויותיהן. המהלך באום אינו נועד כדי להכיר בפלסטין כמדינה, אלא כדי להכיר בחברותה כחלק מהאומות המאוחדות. ולפני סיום, נזכיר שביום שישי, 11 בנובמבר, תתקיים עצרת מחאה ביישוב ענתות, המקום שבו התרחשו לפני כחודש תקיפות אלימות של מתנחלים כלפי פלסטינים וכלפי מפגיני שמאל. הקריאה בעצרת תהיה לא רק נגד אלימות המתנחלים, אלא גם נגד המערכת שנותנת לה גיבוי מלא. מאז שהחלה התופעה הקרויה תג מחיר, ישנו כשל סדרתי של המשטרה בחקירת אותם אירועים, וכמעט כל התיקים נסגרים בעילה של חוסר ראיות או עבריין לא נודע. העצרת תתקיים בשעה 13:00, והסעות מאורגנות תצאנה מירושלים ומתל אביב. פרטים נוספים באתר תנועת סולידריות ובפייסבוק. עד כאן סדר חברתי להפעם. נשמח אם תפיצו את התוכנית הלאה, תגיבו באתר או בפייסבוק, או צרו קשר דרך המייל. להתראות בתוכנית הבאה.